גבירותיי ורבותיי, שלום לכם. הפרשה, פרשת השבוע, פרשת וארא. אנחנו במסענו עכשיו איזה מין יצירת ההיסטוריה, דיווח על ההיסטוריה שהיא בתחילת דרכה המדברית. שלום לך, חברי ואהובי מורי ורבי הרב אורי שרקי. שלום וברכה. פרשת וארא מבחינתי היא כאילו מלאכותית. זאת אומרת, היה צריך שפרשת וארא תתחיל קודם לכן, כי הסיפורים של משה במדבר הם נקטעים פתאום, נגמר ספר פרשת שמואל, מתחיל וארא. קיטוע כאן הוא מלאכותי. וקודם כל קופצות לעיניי ארבע תחנות של משה רבנו. משה מגלה במדבר את נקרא לזה התגלות, הוא מקבל את המשימה, עם ישראל. הוא לא רוצה, הוא מפחד. ארבע פעמים, ואני ירד שפתיים, ומי אני, וככה, ואתה רואה את המנהיג שלא רוצה. המנהיג הוא עדיין איננו מנהיג, הוא מנהיג של כבשים, של עיזים, לא יודע של מה. לא מוזר, לא רוצה כל הזמן. מובן לחלוטין. למה מובן לך? לי לא מובן. כי הוא לא מזדהה עם השליחות שלו. מה אמרת? הוא לא מזדהה עם השליחות הזאת. הוא לא מזדהה עם השליחות, או שפסיכולוגית הוא לא מנהיג? תראה, אנחנו רואים שבצעירותו הוא כן רצה להנהיג. עד שהוא שמע מישהו שאמר לו, מי שמך לאיש שר ושופט עלינו. אמר, אכן נודע הדבר. עכשיו אני מבין שהם לא ראויים להיגאל. בעצם אפשר לומר שמשה החליט שאומנם מצרים הידרדרה מבחינה מוסרית בזה שהיא מכה את העברי, אבל גם העברי מדורדר. לכן הוא הולך לחפש במדיין משהו אחר. עצור, אתה שמעת מה אמרת? הולך לחפש במדיין. האם אתה התכוונת? רש"י אמר את זה. וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר. מיעקב אבינו למד שנזדמן זיווגו על הבאר. זאת אומרת, מה היה הזיווג של יעקב על הבאר? הקים אומה. משה בשלב הזה חשב שאולי מדיין, זה המקום. לכן הוא הופך להיות תלמידו של יתרו, כהן מדיין. פתאום הקדוש ברוך הוא אומר, לא, ראיתי את עוני עמי אשר במצרים. לא מי שחשבת. אני רוצה להביא לך ככה, לא הכנתי את זה, נזכרתי. אחרתי מביא את הדברים ממש. אבל ישנה ספרות ענפה מאוד מדרשית, נקרא לזה טיפה חוץ מדרשית. היא לא בקודקס הקנוני. קנוני. מדרש, תנחומה, שימוני. נניח ספר הישר, ששואב בעצמו, ישנה ספר הישר, הרנסנסי דווקא. הם שואבים מספרות עברית קדומה, זה מופיע בעוד כתבים עבריים, שמשה במדיין נהיה מלך גדול והוא מולך במשך 10 שנים על ממלכת כוש. אמת. כלומר, יש למשה חיפוש. חיפוש על אחרי הכיוון של ההיסטוריה. לאן היסטוריה הולכת? האם דרך מצרים? כוש? מדיין? מי יודע? ישראל? הקדוש ברוך הוא מכריח אותו, אומר לו, דרך העבדים האלה. ומשה אומר, אני לא יודע לדבר, אני לא יודע לדבר את השפה שלהם. תאר לעצמך מישהו שצריך לבוא לדבר במונחים של תרבות כללית על מסורת אבות. אומרים לו, אתה לא יודע יידיש אפילו, אתה מדבר איתנו. אתה יודע על מי אתה מדבר? על מי שהוא המנהיג האמיתי, ששם... על מי דיברת עכשיו? שם? הרצל. טוב, נו, אתה מכיר אותי. אני רציתי להגיד גם הרצל, כי הרצל מספר על החלומות שלו. לא חושב אם זה אמת או בלוף, לא מעניין בכלל. מספר על החלומות שלו בגיל 12, זה מהזיות גמורות על... תיקון עולה. כן. אבל ככה את בן גוריון. זה בן גוריון. בן גוריון, אני מכיר את התמונה שבן גוריון עומד על ארגז ונועם כשהוא ילד בן, אני לא יודע מה, 16, 17, אתה בן גוריון. והוא מסביר לבני בית המדרש, אני באתי להגשים את המאוויים שלכם. אומרים לו, נו, על מה אתה מדבר? אתה מדבר על משה ואתה מדבר על שתי הדמויות הללו? תראה, התורה סיפרה לנו כיצד בונים גואל. עכשיו, גאולה במסורת העברית זה לצאת מעבדות לחירות, זה להשתחרר מעול הגויים, זה לא משהו מיסטי. עכשיו, משה נשלח בשלב הזה לא לתת את התורה, זה יקרה יותר מאוחר. הוא נשלח עכשיו להוציא את ישראל מעבדות לחירות. כלומר, לשנות את ההיסטוריה. בוודאי. עכשיו תפסתי אותך, הרב אורי שרקי. כלומר, משה לא רוצה לשנות את ההיסטוריה. אין לו את הדבר הגדול הזה בשלב הזה. זה יהיה בו אחר כך. לא, הוא רוצה. רק הוא לא חושב שזה עובר דרך עם ישראל בשלב הזה. לכן מתפתחות האגדות על כוש? בוודאי. זאת אומרת, יש... כלומר, רגע, אגדות הללו באו להשלים את הדמות של משה. זה אפילו בא לידי ביטוי במשהו הרבה יותר מאוחר. משה לוקח איתו את הערב רב. מה הוא רוצה מהן? הוא רוצה אופציות. אולי עם ישראל זה לא ילך. אולי צריך לשמור על הממד האוניברסלי, על האופציה האוניברסלית. הוא לוקח איתו את הערב רב. תגיד לי. על זה נאמר, טוב, עין הוא יבורך. זה משה, שלקח איתו את הערב. הרב אורי שרקי.
האם אתה מרמז בדבריך, בעצם אתה אומר בצורה הכי מפורשת, שהרב משה רבנו, יכול להיות שהוא ראה את עצמו גם כן, הכומר משה רבנו, או הקדי משה רבנו, זה לא כך שינה לו בשלב הזה. אני שואל שאלת על. תראה, אתה משמש במונחים מאוחרים, אבל נאמר כך. זה גם אתה עשית בהקלטות אחרות איתי, זה קורה מדי. כן, אבל אתה לא רצית. אבל משה רבנו בעצם עומד בצומת הכרעה. הוא צריך להכריע לאיזה כיוון תלך ההיסטוריה. זאת עמדת אחריות מאוד מאוד נדירה בהיסטוריה. יש מעט מאוד זמנים שבהם האדם הוא זה שיכול לקבוע לאיזה כיוון זה ילך. והרצל ובן גוריון שהזכרת הם באותה פוזיציה. בוודאי, רק שאצל משה עוד יותר. כי משה יכול להיות הפרעה הבא, אם הוא היה רוצה. נכון. זו הייתה החלטה שלו, שלא מצרים תוביל את ההיסטוריה, אלא בסופו של דבר הוא מקבל את הציווי האלוהי. טוב, עכשיו אני רוצה להראות לך את משה בסיום דרכו. כשאני קורא את משה בספר דברים, אני נפעם באמת, המילה באמת היא מכשילה. אתה פתאום רואה את הגמגמן הזה, הרע לשפתיים, פעמיים הוא מעיד על עצמו, גם בפרשת שמות, גם בפרשה שלנו, בין לי שלוש פעמים. פתאום אתה רואה אותו מדבר ולא מפסיק לדבר. אבל לא מפסיק, לא במובן הרע של הדבר, לא מפסיק. אתה רואה פתאום דבר ענק, עם תחכום, עם יכולת לסכם את פרשת ההיסטוריה שהוא כרוך בה, אתה מתבונן במהפך, בתהפוכות הנפש, ואני שואל את עצמי שאלה, האם לצ'רצ'יל זה לא קרה אותו הדבר? כלומר, צ'רצ'יל היה גמור, כלומניק, ונהיה גדול לאנשים בהיסטוריה של תקופתו. האם זה קורה לאנשים? כלומר, זה מי שיודע לעלות על הגל הנכון. הוא תופס מהו התדר הרלוונטי עכשיו בהיסטוריה. אני לא מבין בתדרים, הרב ראשון. תראה, סרגו, אלה הדברים אשר דיבר משה. הועיד משה באר את התורה הזאת. רגע, אתה מסכים איתי שפתאום בערוב ימיו אתה רואה אדם שהוא דבר ענק? אחרי שמת אהרון. עד עכשיו הוא היה נסמך על אהרון. אהרון אחיך יהיה נביאך. הוא הפה שלך. חשבתי על זה. כלומר, כשהוא נשאר בודד, כבר אין לו ספיקר שידבר. בשישה החודשים האחרונים. אז פתאום מתגלה מי הוא. הרי אתה יכול לראות בספר יהושע. יהושע תלמידו, סגנונו של ספר יהושע זה סגנונו של ספר דברים. סימן שזה הצורה שבה הוא שמע את רבו. תאמר לי, משה הזקן, כשאתה משווה אותו למשה הצעיר, נניח שהייתי פוגש את משה בצעירותו, היית יודע שהוא עתיד להיות זה, אתה מבין מה אני מחפש, אני מחפש את המבנה הפסיכולוגי. אתה מכיר את האגדה על הילד משה, על ברכיו של פרעה, שצריך לבחור בין הגחלים לבין הזהב. לכן הוא נייר על שפתיים, לפי המדרש. בדיוק, כאן הוא צריך להכריע מי הוא. והוא רצה את הזהב. רק שגבריאל בא והסיט אותו. מי זה גבריאל? זה בעצם הקנאות הלאומית של עם ישראל. זאת אומרת, משהו שהכריח אותו ללכת לכיוון שהוא לא היה לפי הנתונים הטבעיים שלו. בסופו של דבר אפשר לומר שמשה נשאר גדול בזה שהוא תמיד בוחר. גם בסוף ימיו, כשהוא אומר, שמה ישראל, השם אלינו, השם אחד. אם אתה שם לב טוב טוב למילים, כשאתה אומר למישהו שמה, סימן שאתה לא חלק ממנו. משה בא להכליל את עצמו, הוא אומר, שמה ישראל, אני לא ישראל, אבל בוא, תראה, השם אלוהינו, השם אחד, יש לנו בסופו של דבר אותו אלוה. תשמע, אני במדרש תנחומה שוב פגשתי משהו שמלווה את חז"ל לכל, אני יותר ויותר שעוסק בחז"ל, מוצא זאת שוב ושוב, אי נחת, אי שקט, אי קבלה, אי הבנה, אי הסקנה, עם העונש הנורא שמשה רבנו מקבל באי כניסתו לארץ. נכון. למור, מסעת נפשו הענקית, האהבה כל כך עצומה, על גבו הוא לוקח את הנון עם הזה ובורא אותו כעם, אני משתמש בכלל במילה הזאת. 20 פעם אלוהים אומר לו, זוז, נרוג אותם, אתה תהיה, לא רוצה. הוא נענש. ואני מצאתי את זה שוב באיזה מדרש, בפרשת ועירה, שזה תחילת הדרך. תנחום יש לך. במדרש תנחומה, סליחה, כן, בפרשת ועירה. שוב, סיפור, משה, עניינים, אני לא אכנס לכל זה. בסוף, חז"ל, הדרשן מביא כאן. אתה תראה את אשר אעשה לפרעה. אתה תראה ולא תראה במותם של 31 מלאכים. יש מדרש אחר שהוא בא ואומר, בגלל שמשה עשה כמה דברים ובגלל שהוא פקפק באלוהים. המדרש הזה אומר ככה, פקפקת באלוהים, העונש שלך לא תיכנס לארץ ישראל, נגזר מראש. יש עוד מדרשים, מדרשים שעל פי טבעו... אומרים שמחפשים אותו, זה בעצם, זה אומר שמשה מהותית לא יכול להיכנס לארץ. אז תגיד לי על זה משהו. פשוט מאוד. הוא המוחלט, איך הוא יכול להסתדר עם ההיסטוריה? כלומר, המהלך ההיסטורי
זה לא שייך לאדם. כשאתה אומר הוא המוחלט. הוא אישיות שחי את המוחלט. לכן גם הבן שלו לא מלך תחתיו. אין לו כהן גדול אחריו. הוא קטוע. זאת אומרת, הוא מוכרח למות. הרב אורי שרקי, מה זה הוא המוחלט? המוחלט זה אלוהים בשבילי, שזה מתח ניגודי. כן, ברור. הוא מוחלט במובן הזה שהוא חי את חיי המדבר. המדבר זה מחוץ להיסטוריה. ההיסטוריה זה המקום של היחסיות. מה שאתה אומר שאדם גדול מסוגו לא יכול לחיות בתוך המדינה הקמה והולכת. בוודאי. למור הפוליטיקאי בן גוריון כן, ההוזה הרצל לא. נכון, בדיוק. זאת אומרת, בסופו של דבר, אני מבסוט שאתה מרוצה מזה. אני מבסוט שאתה מרוצה מזה. כן. זאת אומרת, שבסופו של דבר, זה הסבר של הרב קוק במדבר שור, בצעירותו, הסביר את זה, שמשה איננו יכול להיות שייך למהלך ההיסטורי. הוא בהכרח חייב להיעלם, כדי לתת לאחרים לגדול. אני אביא לך מדרש אחד ונסיים, תגיב לו ונסיים. במקום אחר, לדעתי זה גם מדרש תנחומה וגם אחרים, מביא את המדרש הפלאי בעיניי הבא. משה רבנו, למה לא נכנס לארץ ישראל? במסגרת העיסוק של חז"ל במיליון מקומות, למה העונש הזה? ואז הוא בא ואומר את הדבר הבא. משה הרי הוא ענק. אתה אמרת מוחלט, זה הדהד לי את זה. חשבתי אולי לזה אתה רומז. משה הוא ענק, ענק יותר מכל וכו' וכו'. לו משה נכנס לארץ ישראל, הוא היה מושלם, שאתה קראת מוחלט. כלומר, גם הזה, גם הגע, גם ביצה, בעצמו נכנס, הוא בגלל השלמות הזאת, היה התחליף של אלוהים. על כן, ההיסטוריה משאירה אותו בחוץ, הוא לא מושלם. יש בו עונשים, נשאר בן אדם, והוא נעלם לנו, אנחנו לא נפוקם. נפלו קבר. תגובתך. האם לא זה מה שאמרת? הייתי אומר שהוא היה מקביל להיסטוריה. כלומר, ברגע שהמוחלט נפגש עם החולף, אז אין כבר יותר מקום להתפתחות. הוא מוחלט במובן הזה שהוא איש האלוהים. זאת אומרת שהוא ענב כל כך, שהוא מעצמו איננו נותן מקום לאישיות שלו לבוא לידי ביטוי. ברגע שהוא ניסה להיות קצת עם אישיות, קצת כעס, אמרו, טוב, אז אתה לא במקום. אתה מזכיר לי את הרמב״ם, אבל יותר לא נוכל לעסוק בזה על ענייני הכעס. הרב אורי שרקי, תודה רבה לך. שלום לך. נהניתי מאוד מאוד. רבותיי ורבותיי, שלום לכם. הפרשה, אנחנו נשוב נהיה בשבוע הבא.